סופטוור, אתה רוצה לבנות ובסייט, אתה רוצה לעשות קצת וידאו, אתה רוצה לעשות כל מיני משחקים ואולי קצת פרסומות. ההשקעה הכי טובה שתעשו בימי חייכם. שימו את המשאבים, תביאו בן אדם, אם זה לא אתם, אם זה אתם, אז תתנו לזה את כל המשאבים. אל תתחילו להגיד, אוקיי, אחרי שאני אגמור לבנות את הפרוטוטייפ ואת הזה ואת הפה ביום שישי בערב, בין הקידוש לארוחה אני אעשה משהו, לא קורה כלום. זה מחייב תשומת לב מלאה, זה מחייב לשים מטרות, וזה מחייב לעקוב אחרי ההישג של המטרות. זה מסכם את זה. אנחנו בחשיבה שלנו הפנימית של מה החברות שאנחנו רוצים לעבוד איתן, אני יותר ויותר מגיע למסקנה שהדבר כמעט הכי חשוב שאני רוצה לבדוק זה הדבר הזה. איך אתה הולך לעשות ברנד, איך אנחנו יכולים לעזור לך לעשות ברנד. זהו, כל השאר יבוא, כולם יודעים לפתח תוכנה, כולם יודעים לעשות את כל שאר הדברים, לא רלוונטי בכלל. טוב, warning. אנחנו נמצאים בתקופה של שינויים דרמטיים. Okay? והשינויים הם בתחום הבינה, תזכרו minds and hearts of people, תחום הבינה, הכל משתנה. אז הרבה ממה שאני הולך להגיד לכם כעת, היה מאוד נכון לפני 5 שנים, אין לי מושג אם הוא עדיין נכון, אוקיי? אבל, כמו תמיד, לכל דבר יש שני צדדים. מצד אחד זה אולי מחרב דברים שעשיתי לפני 5 שנים ו10 שנים, אבל הוא פותח הזדמנויות חדשות, תמיד. אוקיי? אז תמיד דלת נסגרת, 2 נפתחות. אז מה שאני הולך להציג, תסתכלו על זה בנחמד, אני אציג הרבה דברים שלפי דעתי היום כבר לא יעבדו כמו שהם עבדו, אבל העקרונות נשארו אותם עקרונות. אז תתעלמו לרגע מזה שאולי הטכנולוגיה לא תהיה אותה טכנולוגיה, אבל העקרונות נשארים אותם עקרונות, וכדאי להסתכל עליהם. בסדר? אז אל תבואו ותספרו לי אחרי זה, כן, אבל היום זה לא יעבוד, אני יודע. בסדר? סיכמנו? אוקיי. עכשיו אני הולך לדבר קצת מניסיון אישי. זאת אומרת, אני מביא פה דוגמאות שחייתי בהם על מנת שזה יהיה, לא תוכלו להאשים אותי שאני אספר לכם סיפורים, אנחנו חיינו את הדברים האלה. חברה בשם אופסטר, הקמתי אותה עם היזם, מתי זה? 2021? מה זה? 2019. וזה כלים ש-DevOps Engineer מנהלים Mission Critical Elasticsearch Clusters. אם אתם מרגישים רע עם זה, אז הנה התשובה. אף אחד לא מבין מה זה אומר, נכון? חוץ ממאור שמה, שאולי מבין. ומי הם הפרוספקט שאנחנו רוצים להגיע? תזכרו, אנחנו רוצים לבנות ברנד, ואנחנו צריכים להגיע ללקוחות הפוטנציאליים שמשהו שאנחנו לא מבינים מהו בכלל. אז הנה הלקוחות, Elasticsearch DevOps Engineers. ואיך לכל הרוחות אתה יכול להגיע לאנשים הללו, במיוחד שהם אנשים ששונאים כל דבר שנשמע כמו מרקטינג. המילה מרקטינג עושה, גורמת להם לבעיות קשות. מה, אתה בוס? אני מקבל פה התראה לפני סגירה. אוקיי. אז כזכור, בוא תתמקד בבעיה ולא בפתרון. אז מהי הבעיה? When Opster started, לא היה לנו מה למכור, תזכרו, אני לפחות הייתי במקומות שאני בפנים נאמן למה שאני אומר, תתחיל מהשיווק, מהברנדינג, ואז אמרנו, אוקיי, מה קורה כאשר DevOps Engineers נתקלים בבעיה? ישבתי עם זיו, שהוא היה הפאונדר, ואמרתי לו, תגיד לי, איך הם יודעים שיש להם בעיה? אז הוא חשב, לא היה לו תשובה מיידית, הוא חשב, גירד את הראש, אמר, רגע, יש error logs, וה-error logs נכתבים באיזשהו log file, אז אפשר לבדוק את זה, סביר להניח שהם בודקים את זה. אז הנה כמה דוגמאות למה זה error logs ב-examples. Could not lock index writer is locked. Delaying allocation for unassigned shards, next check-in. הכל טורקית, אתם יכולים להמשיך לקרוא טורקית שוטפת, בסדר? שאלתי אותו, כמה כאלה יש? כיוון שזה הכל open source, אז הוא עשה, הוא אמר לי, יש 600.
אמרתי לו, אוקיי, אתה יודע גם להוציא אותם? אמר, כן. אמרתי לו, ומה הם אומרים? אמר, אין לי מושג. לא יודע מה הודעות השגיאה האלה אומרות. אוקיי, אז הלכנו לעשות את הדבר הבא. בנינו לכל הודעת שגיאה עמוד באתר שלנו, אז היו לנו 600 או 700 עמודים, שבהם שמנו את הודעת השגיאה, וכיוון שלא ידענו מה היא עושה, אז לקחנו מתוך הקוד את 3 שורות לפני הודעת השגיאה, ו3 שורות אחרי הודעת השגיאה, שמנו את זה שמה, שמנו איזה מלל מרכזי כזה, זה מופיע בפייל הזה שנמצא בתוך הפייל הזה, שנמצא בתוך הקובץ, בולשיט. בקיצור, העיקר שזה ייראה טוב. עמוד לכל הודעת שגיאה. ואז שמנו את זה באינטרנט, והנה Stack Overflow, כל המהנדסים יודעים שפעם היה דבר כזה, נכון? מאור, היום זה כבר לא עובד. בקיצור, זה המקום שבו אנשים עונים לשאלות טכנולוגיות ומסבירים משהו. זה האתר של אלסטיק עצמו, וזה האתר של אופסטר. למה? כי היה לנו 700 עמודים שמדברים על הודעות שגיאה, גוגל הניח שזה המקור הכי טוב להסברים על הודעות שגיאה, נכון? מה יכול להיות יותר טוב מזה? ואז היינו צריכים לחשוב מה אנחנו עושים עם הדבר הזה. והתחלנו פה הסברתי כל הדברים, ובנינו אתר, הכל טוב. ואז קרה הדבר הבא. מה שקורה, התחלנו להסתכל על החיפושים, והסתבר שבערך 60 עמודים מתוך ה-700 היו הפרטו, חוק ה-80-20. זאת אומרת, 80% מהחיפושים היו על אותם 60 עמודים. ועכשיו צריך להתחיל להבין מה הודעות השגיאה האלה אומרות לפחות. אז הורדנו את הבעיה מ-700 ל-60, והתחלנו לחשוב מה אנחנו יכולים לכתוב שם שיהיה קצת יותר אינטליגנטי מהשטויות שכתבנו קודם. ולצורך זה, פנינו, נסביר את זה אחרי זה איך בנינו את זה, אבל בואו נניח מה קורה עכשיו. הנה ההתפתחות של הטראפיק לאורך התקופה הזו. כמו שאתם רואים, התחלנו פה, זה בערך היה ההתחלה שהקמנו את החברה. Okay? הגיעו 40,000 מבקרים לחודש. כשמכרנו את החברה, זה לפני שמכרנו את החברה, כבר היינו ב-300,000 מבקרים לחודש. אז הם מתחילים לראות, ותשימו לב למה שאמרתי קודם. אף אחד לא השקיע בזה יותר כסף, בנינו את זה פעם אחת, היו שם 700 עמודים, בהמשך הגענו למשהו כמו 3,000 עמודים, כי מסתבר שלכל גרסה של אלסטיק היה את ה-error logs שלו, אז שכפלנו אותם, לא משנה כל כך, סך הכל בסוף היו כ3,000 הודעות שגיאה שטיפלנו בהם. מרביתם הגדול, אנחנו לא ידענו מה הם אומרות, ואף אחד לא ידע מה הם אומרות, אבל זה לא היה רלוונטי, היה עמוד, נראה יפה. וכמו שאתם רואים, בעלות מאוד מאוד נמוכה, בנינו מנוע של ברנדינג. אנשים הגיעו אלינו. אבל כזכור, ברנד עדיין לא מייצר לקוח, היינו צריכים עכשיו לעבור מברנדינג למרקטינג. לכן אני מתאר לכם את זה בדייקנות, כי אתם רואים פה בדיוק את ההתפתחות של איך הדברים האלה עובדים. אז מה עשינו? פיתחנו מוצר שנקרא צ'קאפ. מוצר חינמי. נכון? ומה המוצר הזה עושה? זה בערך כמו בדיקת דם. אתה לוקח איזה 2-3 קבצים מתוך האתר מתוך המוצר שלך, שם אותם אצלנו, אנחנו עושים זזזזט, ונותנים לך, יש לך קולסטרול גבוה, אתה הולך למות, נגמר הדופק, כל מיני דברים כאלה. לא יותר מדי מתוחכם, אבל בהתחלה עשינו את זה, הצ'קאפ היה די חנטרישי, לאט לאט הוא השתפר, דרך אגב. וככה זה נראה, free checkup, trusted by 12,000 אנשים, 13,000 אנשים, ובשביל לבדוק את זה, היית צריך לבנות אקאונט. אז עכשיו היו לנו כבר 13,000 שמות של אנשים שנכנסו פנימה, היינו שולחים להם כמובן את התוצאות באימייל, בשביל לוודא שהם נותנים לי את האימייל הנכון. אז הוא נרשם, אז אמרנו לו, אוקיי, נשלח אליך אימייל עם התוצאות, שתוכל להעביר אותם לעוד אנשים, בלה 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 בלה, לא משנה. וככה יצרנו לאט לאט מסד נתונים. אוקיי? שוב, very low customer acquisition cost. אני לוקח אתכם בשלבים, פשוט שתראו את ההיגיון העסקי של איך אתה בונה דבר כזה בעלויות מאוד נמוכות, לקהל סופר קשה להגעה, ולעשות להם engagement בלי שהם יצעקו. Okay?
זה מספר הלקוחות שהיו לנו כאילו בדבר הזה שנרשמו. יש לנו 13,000 אנשים שנרשמו אצלנו באתר הזה. Okay? זה האנשים שאתם רואים, יש גידול גם במספר הנרשמים החדשים וגם בסכום הכולל של כל האלה. ועכשיו, השאלה איך אנחנו יצרנו את התוכן. אמרתי שאני אחזור לזה. אז מה שעשינו, שוב, כקמצנים ידועים, עבדכם הנאמן ידוע בקמצנותו, אמרנו, אוקיי, אנחנו לא יודעים מה לעשות שמה. בואו נתחיל לשאול, הלכנו לסטק אוברפלואו, והסתכלנו לראות מי הם האנשים שכותבים הכי הרבה תשובות עבור Elasticsearch. ואז גילינו שישנו מלך העולם שנקרא ואל, תכף אתם תדעו למה אני זוכר את השם שלו, נקרא ואל, והוא בערך ענה ל-50% מהשאלות, הבא בתור כבר זה מעט דרומה ובן אדם גאון. אמרנו, אנחנו צריכים את ואל שיכתוב לנו את ההסברים. וכולם פחדו לדבר איתו כי הוא מלך העולם כמובן, נכון? בן אדם שכותב כל כך הרבה. בסוף אמרנו, יאללה, מוכרחים לדבר איתו, ואז להרבה הפתעתנו הסתבר שהוא מאוד מעוניין לעבוד איתנו. והוא מוכן לכתוב לנו את כל מה שאנחנו רוצים, תמורת איזשהו סכום זניח, וכך התחלנו לייצר המון תוכן נהדר. הוא היה מבסוט כי נתנו לו קרדיט, ואז אמרנו, רגע, למה רק אחד? בוא נביא עוד. ואז הגענו להסכמים עם עוד כמה מהכותבים העיקריים שמה, והם היו מוכנים לרשום שהם עובדים באופסטר, תמורת, אני יודע, איזה $500 לחודש או משהו כזה, הם שמו אפיליישן לאופסטר, וככה נהיינו שליטי סטק אוברפלואו בעלות נמוכה, ונהיינו ממש גאוני הדור בעיני כל העולם, למרות שבעינינו לא הבנו כלום. אוקיי? ואז התחלנו להגיד, אוקיי, צריכים להתחיל לעבור כיתה מעל להסברי השגיאות. התחלנו לכתוב הרבה מאוד how-tos. איך אני עושה ככה, איך אני עושה ככה בתוך זה. התחלנו לייצר כמויות תוכן, כי היו לנו כעת כותבים, ואנחנו שילמנו להם פר מאמר, אז זה אפילו לא היה הוצאה קבועה, זה היה הוצאה פר מאמר, והיא לא הייתה יקרה מדי. ואנחנו נהיינו המקור הטוב ביותר לתוכן בתחום הזה. באותו זמן קם מתחרה לאלסטיק בשם אמזון, אמזון Web Services, והיה להם מוצר מקביל, וגם איתם התחלנו לעבוד, ובצורה כזו לאט לאט מיצבנו את עצמנו. שיא ההישג היה כאשר הטכנאים של אלסטיק, כשהיה להם שאלה והם רצו להסביר משהו למישהו, הם אמרו, תלך, הנה נתן לך לינק, תיגש לאופסטר, יש שם את התשובה כתובה יפה, ואז ההנהלה של אלסטיק התחילה להתעצבן, שהאנשים שלהם שולחים את הלקוחות אלינו בשביל לקבל תשובות. ואז מה קרה? באוקטובר הם קנו אותנו, פתרו את הבעיה לעצמם, קנו את החברה. עכשיו נחזור רגע לוואל. אז אנחנו, כשאלסטיק קנו אותנו, ואל נכנס, הוא לא עבד שלנו, היה כזכור, נכנס להתלהבות אדירה, הוא אמר, יופי, עכשיו סוף כל סוף אלסטיק יגייסו אותי. מסתבר שהוא ניסה 6 פעמים להתקבל לאלסטיק, ומשום מה, הם אף פעם לא גייסו אותו. הוא היה מתוסכל תופת, ואז כיוון שהוא היה משוייך לאופסטר, אז הם לקחו אותו, למרות שהוא לא היה שכיר שלנו, וככה ואל נהיה עובד אלסטיק דרך אופסטר, וכולנו צחקנו על איך הברנד עובד חזק. הכלים האלה כעת הם בתוך אלסטיק. החבר'ה שהקימו את אופסטר, היה להם אקזיט מאוד מוצלח, כולנו היינו מאוד מאוד שמחים בעניין הזה. ואם אתם שואלים אותי, אני חושב שההצלחה בסוף הייתה בעיקר הצלחה שיווקית. המוצר הוא בסדר, הוא נחמד נורא, אבל אני לא חושב שזו הסיבה שקנו אותנו. קנו אותנו בגלל הברנד והאינפורמציה שהצלחנו לייצר באופסטר. 3 האנשים שבנו את כל המרקטינג ואת כל הדברים האלה הם היום בתפקידים די בכירים באלסטיק, וכולם מבסוטים. והנה גם הבת שלי פה. יש לי עוד 2 דקות? אוקיי, לא, אז בואי נצא להפסקה, זה כבר נושא חדש. אנחנו נעשה הפעם את ההפסקה טיפה יותר קצרה, כי יש הרבה חומר שאנחנו רוצים לחסות, בסדר? תודה.
כאילו זה פחות אחרי של הרשות.